של פרויקט שאני עושה כמיזם באתר שלנו חדרים. ניהלנו תחרות כתיבה שקראתי לה תחרות הכתיבה. התחרות הזאת זכתה במקום הראשון, עופרי הקביעה, עם שיר שפשוט כבש אותי. קוראים לשיר "נכנסתי לתוך פרח", ואני אקרא את הנימוקים לבחירה ואחר כך נזמין את עופרי לקרוא את השיר וכמובן להעניק לה את הפרח. אז נימוקי הבחירה. השיר "נכנסתי לתוך פרח" זכה במקום הראשון לשיר לתוך שונה ואחר, אפילו יוצא דופן. זה שיר המציג ראייה ייחודית על מצבים בחיים. מי יעלה בדעתו להיכנס לתוך פרח? לדעתי זה רעיון גאוני. הייתי מוכן לעבור את החוויה השירית המתוארת באופן אישי. שפת השיר ישירה, לא מתיימרת לחטוף דימויים ומטאפורות, מעבירה חוויה שונה מהמקובל. ועל כן זכה השיר במקום הראשון בתחרות הכתיבה הראשונה. אז אני מזמין את עופרי הקביעה לקרוא את השיר שלה, בבקשה. ואם מישהו יכול לצלם אותנו, עכשיו אני מרשה לצלם, אחר כך לשלוח לי. אתמול נכנסתי לתוך פרח, עמוק למיכלי הצוף הרטוב. בא פרפר ושתה אותי מתוכי, לקח אותי איתו רחוק רחוק. טסנו בשמיים גבוהים מלאים אבקת פרחים, כבדים מתאווה. נחתנו על צלקות, חיפשנו שפתיים פתוחות ואדמה רכה. צנחנו ולא היו בכנפיים. אספתי אותו אל יומו, פגר של יופי. הלכתי משם לחפש פרח אחר. הגענו למקום השני בתחרות, מי שזכתה את המשוררת סיגל מגן. אני שוב אקרא את הנימוקים של הבחירה ולאחר מכן מזמין את סיגל לקרוא את השיר. אז נימוקי הבחירה. שם השיר: ציפור מזמרת יופי. השיר "ציפור מזמרת יופי" ביסודו הוא שיר של שמחה החושף את הקורא לתובנה שלעצם קיומנו חשוב שנזהה את הדברים המוארים, לדעת, לחוש את הקסם הנפלא שיש בטבע, ליהנות מהזכות שניתנה לנו לחיות, לחוש אהבה, להכיל את השילוב שלנו כבני אדם עם תפאורת היקום ויצוריו, ולומר תודה על הקיים. זה כוחה של שירה טובה, היכולת להעניק לקורא רגעים של קסם, ועל כן זכה השיר במקום השני בתחרות הכתיבה הראשונה. בבקשה סיגל, מוזמנת. אני באמת משתדלת למצוא את נקודות האור, למרות שהרבה פעמים, יוסי, אני מסכימה איתך שיש הרבה נקודות שחורות,
כאורח חיים, אני גם לוקחת את תפקידי כמשוררת כדי לעשות דברים טובים בעולם. אני עושה הרבה מאוד מיזמים שרותמת ילדים לנושא שקרוב לבבות. ציפור מזמרת יופי, פרח פורח בשיר. שמש שקופה, ללא דופי, מאירה ברוגע מאיר. פרפרית מרפרפת כנפיה, דבורה מתענגת על צוף. אהבה מסרגת כפניה מול רוח שורה וחצוף. עוד יום קסום מתפתח, משחר עד בוא החמה, ובליל שולח ירח שיר ארץ על פני אדמה. ציפור מזמרת בוקר, עוד יום חדש נאור, ורק בלב נטול אושר, נוער במלוא אושר, חרום. גם השיר הראשון של עופרי וגם השיר של סיגל זה לא שירי אני, זה מה שאולי יוסי התכוון להגיד, שאנחנו לא צריכים כל הזמן אני. יש את הדברים הנוספים בעולם, ביקום, את הרגעים שאנחנו חווים, ובאמת, אני לא איש דתי, אני לא איש דת, אבל אני מאוד מאמין באלוהים, ביקום, בזכות המפלאה הזאת שנבנה לנו להיות פה על כדור הארץ. וצריך לראות את הדברים ולא לקבל אותם כמובן מאליו. שזה לפעמים יכול להיות פרח, ולפעמים זה יכול להיות ציפור, וכל דבר אחר שנמצא על העולם חוץ מאיתנו. וזה מה ששברתי בשני השירים האלה. וכעת נעבור לשיר שזכה במקום השלישי. שיר שמשוררת, דרך אגב, חוץ מסיגל שפה ושם שמעתי עליה, על עופרי, והמשוררת הבאה, לא שמעתי ולא הכרתי, זה פשוט... אנחנו מקבלים הרבה חומרים של אנשים שאני לא יודע מי הם בכלל. ואני אוהב לתת את החשיפה לכאלה שהם טובים ולא מוכרים. ולתת את הדחיפה הזאת, את הבמה, בכדי להביא אותם להיכלי השואה. אז השיר שזכה במקום השלישי נקרא אישה מדברית, והוא של המשוררת ענת אורפז. ואני אקרא את נימוקי הבחירה, ולאחר מכן נזמין אותה לקרוא את השיר. נימוקי הבחירה. השיר אישה מדברית חד ונוקב, ויש בו מסר חשוב בעידן בו אנו חיים. זה שיר עם אמירה המציבה בכבוד את השוויון הנדרש לזכויות נשים. אישה לא משולה לשפחה, היא שוות זכויות, ולא אחת עולה בחשיבותה וחשיבתה על גברים, על כמה גברים ביחד. זה שיר מקרב ומכיל לערכים ואהבת הזולת ללא אפליה. ועל כן זכה השיר במקום השלישי בתחרות אקטיבה הראשונה. ענת, אני מזמין אותך לבמה לקרוא את השיר הנפלא שלך, בבקשה. שבה אהבה אני משוררת לה. והיום, תוך כדי נהיגה, שמעתי ברדיו שהאקדמיה החליטה להוציא את המילה קלישאה. המילה קלישאה היא כבר לא. מהיום צריך להגיד קלישאה. אז אני מקווה שזו לא תהיה קלישאה, ואני לא אשמע קלישאתית. אם אני אומר שזה כבוד גדול בשבילי להופיע על הבמה הזו. אז השיר נקרא אישה מדברית, וזה הולך ככה. לא הייתי אישה.
אישה מדברית, תנכית. היה ערכי נמדד מן הסתם בגמלים. והייתי אוספת, קולפת, בוטשת, קוטשת, מלחשת, מצניעה את בואי בין רבים, חיי חפונים בידי אחרים. רצה הגורל, רצו גם אבי ואימי, ונולדתי בין מגדלים. ואני שורטת, בועטת, שועטת, רוגשת אותך גם אותי. משתנה חדשות מבקרים, גומעת כוסות מלאות בחיים, נוסקת אליי בשירים. תודה רבה.